תשמע, קיבלתי חשבונות אתמול. כן? גם אתה? כמה? רק לחודש? או חודשיים? חודש? יואו, וואו. מה זה? ברור, לא, הם גונבים. מה שהם יכולים, הם גונבים. מה שהם יכולים, הם גונבים. לא, זה נורא. תשמע, ואתה מתקשר, ולחץ לזה, לחץ 2, לזה לחץ 5, כמה אפשר, אלוקים. לא, זה נורא, ומה הכבלים? לוויין? מה עם האינטרנט? כמה יוצא לך זה ביחד? כן, כן, גם לי. נכון, נכון, זה מה צריך אני אגיד לך, לא, אתה יודע, זה לא יודעים, הרבה לא יודעים את זה. אני אגיד לך, מה שאתה מתקשר רגיל, תמים, שלום, אני רוצה לעזוב. ואז הם נלחצים, ואז הם מתחילים את הקטע שלהם, שהם נלחצים, מתחילים להתחנן. הרבה לא עושים את זה, אין להם כוח. אני, לא יצא לי כל כך לעשות את זה, אבל זה אומרים שזה מה שצריך לעשות. כי הם, אתה יודע, כל עוד הם גונבים, זה שיטת מצליח. אתה יודע מה זה שיטת מצליח? מצליח, לא מצליח. בדיוק, זה בדיוק. יודע מה? כל מילה שאתה אומר זה זהב, תאמין לי, כיף לדבר איתך. כיף לדבר איתך, זה תענוג לדבר עם בן אדם כמוך. לא אתה משכיל, אתה חכם, אתה נחמד, אתה ענב, אתה הכל, אתה נחמד. אתה פשוט יופי של בן אדם. בוא נדבר על משהו אחר, תבחר אולי משהו אחר. זהו, כמה דיברנו על זה. תבחר משהו אחר. כל פעם אני אומר לך, תבחר משהו אחר. כל פעם, אתה שם לב, תלחץ משהו, יש פה לחיצים, תלחץ. אתה לא לוחץ, אתה חושב, לא, אתה כנראה אידיוט. כי אני ישבתי בבית, אני הקלטתי את כל הסרטונים האלה לפני. אני לא מכיר אותך. אתה יושב לך בבית שלך, ואני סתם. אין בינינו קשר אמיתי. אתה לא מבין את זה? ואני מנסה לקחת ממך, לא כלום, אבל כאילו, זה עסק שלי. זה כל הסיפור. חינם בינלאומי, די. אז תלחץ על הלחצנים, אם אתה לא לוחץ, אז תלך, וזהו, נמאס לי.